כשאדם מגדל בחלקת אלוקים הקטנה שלו, זה מרגש מאוד לראות את העגבנייה הראשונה, את הניצן של העץ, לראות איך הוא עולה, ולראות את הפרי הראשון, זה להתעלף. ולהרגיש שיש לי אדמה ויש לי בית, וואלה, סוף סוף, יש לי מקום לשים את הראש. איזה כיף, אני עשיר. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, דן חבל אדם, אתה יודע איפה רובצת כל הכללה והצרה? שאתה מרגיש שזה שלך. רבותיי, אדם שמרגיש שלי, זה כללה. אדם שיודע שזה של הקדוש ברוך הוא, לשם הארץ ומלואה, ואחרי זה והארץ נתן לבני אדם. קודם כל לשם הארץ ומלואה. רק אחרי ברכה, אחרי שאתה תבין שזה ברכה, אני מפרש את דברי הגמרא. הגמרא אומר, כאן לפני ברכה, כאן אחרי ברכה. אנחנו מבינים בפשט, לפני ברכה, לפני שבירכת, אחרי ברכה. אני אומר, כאן לפני ברכה. לשם הארץ ומלואה, רבותיי, זה לפני ברכה, לפני שאתה מבין שיש לך ברכה משמיים, ואתה חושב שזה כוחי ועוצם ידי, זה לא ברכה, זה כללה. זה לשם הארץ ומלואה, לך אין כלום, לא קיבלת כלום. אחרי ברכה, זה אחרי שאתה הבנת שזה ברכת אלוקים, וזה לא שלך, עכשיו אתה יכול להיות שמח. ואנחנו מגלמים את זה במציאות? הפרי הראשון, שאתה הכי דבוק אליו, קח אותו, ואתה לא נוגע בו, אתה נותן אותו לבית המקדש. זה שלך, ריבונו של עולם. רבותיי, זה בלב פלאות, דעו לכם, זה סוד החיים. זה סוד החיים. בן אדם נולד לו בן בכור, בכור לשם. ואנה, זה הילד הראשון. זה לא שלך, זה שייך לקדוש ברוך הוא, תן את זה לכהן. אתה רוצה, תפדה אותו. אבל זה לא שלך. כשאתה תבין שמשהו כאן לא עובד כמו שאתה חושב, אלא שזה של הקדוש ברוך הוא, זו ברכה. כאן לפני ברכה, כאן אחר ברכה. לפני ברכה זה לשם הארץ ומלואה, דלך, אתה חושב שקיבלת, לא קיבלת כלום. אחרי ברכה, שתדע שזה ברכת השם, שזה לא שלך, זה השם נתן, עכשיו אתה יכול להתחיל לשמוח.